אני טק ליד בקבוצה שנקראת Cloud Native Threat Intelligence. אנחנו בעצם מוצר Intrusion Detection. תחום הענן מאוד מעניין בימינו, בייחוד בצ'ק פוינט, בגלל שרוב הארגונים בעולם עוברים לאזור הענן, ובצ'ק פוינט הארגונים, יש המון לקוחות שהם ארגונים גדולים שאנחנו עובדים איתם, וכשהם עוברים לענן, אז זה מוסיף לנו הרבה עניינים של סקייל ושל גודל ושל עומס ודברים מעניינים שאנחנו מתעסקים איתם ביום יום. אני כבר 7 שנים בצ'ק פוינט, והתחלתי בכלל מתחום אחר, התחלתי מתחום הקרנל ופיירוול אינספקשן, פיירוול, צ'ק פוינט, כן, כולנו מכירים, והחלטתי לעבור לתחום הענן. ואני חושב שמה שצ'ק פוינט מאפשרת, היא מאפשרת את הוורסטיליות והגמישות הזאת, לנסות ולהתנסות בטכנולוגיות ובמוצרים ובמקומות שונים לאורך הזמן. מבחינת איזון בית עבודה, אני חושב שצ'ק פוינט עברה שינוי גדול מאוד בשנה האחרונה. אנחנו היום יכולים לעבוד במודל עבודה היברידי, גם מהבית וגם מהמשרד. מבחינת הצוותים בעבודה, אנחנו צוות יחסית צעיר, אנחנו קבוצה, אנחנו 3 צוותים, באווירה צעירה וכיפית ועוזרים אחד לשני. האווירה היא תמיד של ביחד ולעזור ולעבוד במשותף. מבחינת טכנולוגיות, אנחנו עובדים היום כמעט עם כל טכנולוגיה שקיימת בשוק. דוגמה עכשווית, היינו צריכים להחליף את הדאטה פייפליין שלנו להיות מטכנולוגיה ישנה למבוסס קפקא, ופשוט נתנו לנו יד חופשית לעשות את זה איך שאנחנו רוצים, כמה שאנחנו רוצים, ולגרום לזה לעבוד. לי זה אישית גורם להרגיש אווירה של סטארט-אפ בחברה גדולה, שאני מאוד נהנה מזה. יש לי את החופש לעשות ולהוביל דברים איך שאני רוצה, ולכן אני פה.